7 aid workers were killed in Gaza. The killing of 7 aid workers. Zan ba'olam al hadhihi al-tamshir shiba'a al-din bi'arwun hamitbas al-merkazi al-olami. Lifnei shvu'ayim nehregu betoch Gaza 7 minadvim shel ergun WCK al yaday kochot tzahal. וזה משפיע על המלחמה בעזה הרבה יותר ממה שאתם חושבים. זה חוזה אנדרס, מקים עמותת WCK, המטבח העולמי המרכזי. עמותה שמאכילה מדינות נזקקות לאחר אסונות ובזמני מלחמה. והוא די ביג דיל. שף סלב עם דלת פתוחה לבית הלבן ולהוליווד. חוזה הקים ב-2010 את WCK לאחר רעידת אדמה הרסנית בהאיטי. ומאז העמותה סייעה במעל 15 אסונות ומלחמות. במלחמה באוקראינה, מיליארדים בעולם עקבו אחרי השידורים החיים שלהם ברשתות. ואחרי השביעי באוקטובר, הגיעו גם לישראל וחילקו 2 מיליון מנות למפונים ועקורים. ובמקביל, עבדו גם בעזה. אז למה כל זה משפיע על הלחימה? הריגת עובדי הארגון הזה, עם הקשרים והפרופיל הגבוה של חוזה, הביאה תשומת לב בינלאומית. I think it's outrageous that those 3 vehicles were hit by drones. אחרי התקרית, ביידן וביבי ניהלו שיחה חשובה. ביבי and I had a long discussion. He agreed to do several things. הדרישות של ביידן היו להוריד את כמות הכוח הצבאי בעזה ולהכניס הרבה יותר תרופות ומזון עבור התושבים. כוחות נוספים המשיכו לצאת מהרצועה. חזרה של 150 אלף עזתים. וברגע אחד, ישראל איבדה שליטה.